קהל נכבד, ברוכים הבאים למופע האבירים בעכו. וכעת נחזור בזמן לעכו של ימי הביניים. לורדים אצילים, גבירות חסודות, ברוכים הבאים אל בין החומות. השנה היא 1192, כאן בבירת ובמדינת ירושלים, גבירותיי ורבותיי. וכאן בעכו מושל מלך, ולא סתם מלך, גבירותיי ורבותיי, מלך אנגליה! אהוי! גבירותיי ורבותיי, המלך מולך כאן כבר שנים ארוכות ורבות, הוא מולך כמלך טוב, חזק, אמיץ, אבל המלך קצת מתגעגע אל מולדתו אנגליה, הוא מבקש לשוב אליה. ולכן, גבירותיי, אתם נמצאים כאן, ולכן, אדונים, אנחנו פה בשביל לקיים תחרות בין ארבעה אבירים, שאחד מהם, מי שהמלך ירצה ויבחר, גבירותיי ורבותיי, הוא יזכה להיות כאן המושל הבא של עכו. גבירותיי ורבותיי, קבלו במחיאות כפיים ובקריאות הידד המלך את שליט עכו, מלך אנגליה, ריצ'רד לב הארי! נופי בראשית, ואני מתגעגע כבר לנופי מולדתי אנגליה. עפפיי כבדו מאבק הדרכים הצהוב, אך כשאני מתבונן בכן, גבירות נעלות, הנעורים חוזרים לפקוד באורכיי. אך היום, היום הוא יום התחרות, וביום זה יוכתר אלוף המשחקים שינצח כאן בתחרות, בטורניר האבירים הזה, וישלוט כאן בעכו תחתיי. ג'סטר, הליצן, תספר להם במה הם עומדים לחזות. ובכן, גבירות נכבדות ולורדים אצילים, אתם עומדים לראות אבירים נלחמים על גב הסוס ועל הקרקע, בתחרויות רומח, ובחרבות, סלינג, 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 וכל זאת באצילות ובכישרון רב. יפה, יפה, די לדיבורים! הגיע הזמן לגשת למלאכה. קדימה, קדימה. קדימה, קדימה, צרפתים, עוד צרפתים. כולם מוכנים? כן, כאן. ללא עוד דיבורים, גבירותיי ורבותיי, מחיאות כפיים לאבירים! Yeah!
קפטן המעליף. We'll be right back.
brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been a better road.